הפעם אני רוצה לתת מספר נקודות למחשבה על עניין האחדות של המציאות ולנפץ בעצם כמה מיתוסים וכמה אי הבנות בעניין הזה. ואחת האי הבנות, אחת הטעויות שיש בעניין האחדות, וכמובן שבכל טעות יש חלק מן האמת וכל טעות מקרבת לאמת וכו' וכו', אבל הטעות היא ברמת הדיוק שלה. ואחת מהטעות לגבי עניין האחדות זה שאנשים חושבים בטעות שהאחדות של המציאות פירושה שהכל מחובר. זאת אומרת, האדם אומר, אני חוויתי אחדות, הכל אחדות. מה זה? שהוא אומר אחדות, מה הוא מתכוון? הוא מתכוון להגיד שהוא חווה שהכל מחובר, שכל הדברים מחוברים אחד לשני, שהכל זה ישות אחת, שהכל זה מהות אחת. וזו בעצם טעות. למה זו בעצם טעות? כי זו לא האחדות של המציאות. האחדות של המציאות זה הדבר שנמצא לפני הזמן והמקום. זה הדבר שנמצא לפני כל ההגדרות. כאשר האדם אומר, הבנתי שהכל אחד, זה הוכחה שהוא לא הבין שהכל אחד. למה זה הוכחה שהוא לא הבין שהכל אחד? זאת אומרת, הוא עוד לא הבין את עניין האחדות של המציאות. כי עצם זה שאמרת את המילה הכל, זה אומר שעוד לא חווית האחדות. קודם כל, ברמת העיקרון, ברגע שבן אדם אומר, הבנתי שהכל אחד, זה אומר שהוא לא הבין שום דבר. למה זה אומר שהוא לא הבין שום דבר? כי הוא עדיין חושב שיש הבדל בין הכל אחד לבין לא הכל אחד. זאת אומרת, גם המחשבה שיש הבדל בין חשיבה של אחדות לבין חשיבה של נפרדות, גם זה עצמו זה נפרדות. זאת אומרת, אם באמת היית חושב שהכל אחד, לא היה שום משמעות לומר הכל אחד. כי מה זה הכל אחד? מה זה שונה מהכל לא אחד? הרי זה אותו דבר. אם באמת הכל אחד, אז מה המשמעות בכלל של הביטוי הכל אחד? עצם זה שאתה מייחס משמעות להבנה שלך שהכל אחד, זה אומר שלא הבנת שום דבר. זה אומר שאתה עדיין בנפרדות מההבנה שבה אין הבדל בין אחדות לבין נפרדות. אבל כרגע מתמקד, זאת אומרת, הדרגה הגבוהה ביותר שאדם יבין שאין הבדל בין אחדות לבין נפרדות, שמבחינתו להגיד שהכל אחד ולהגיד שהכל נפרד, זה יראה לו אותו דבר ממש. למה? כי האחדות והנפרדות הם ישות אחת ממש. אבל לפני כן, יש לנו את ההבנה של האחדות. קודם כל תבין מה זה אחדות. אחרי שתבין מה זה אחדות, עכשיו נבין שהאחדות והנפרדות הם אחד. אבל קודם כל תבין מה זה אחדות. וכאשר האדם חושב שאחדות פירושו שהכל מחובר, זה אומר שהוא עוד לא הבין מה זה אחדות. ולמה? כי אם אתה אומר הכל, זאת אומרת, אם אתה אומר, הבנתי שזה, זה, וזה, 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 זה אחד. אז אם זה באמת היה אחד, איך יכול להיות שהצלחת להבדיל בין זה, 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 לזה? איך הצלחת להבדיל? עצם זה שהצלחת להבדיל בין, עצם זה שאמרת, אף אחד לא מסתכל על היד שלו ואומר, היד שלי היא אחת עם היד שלי. מה זאת אומרת? מה אמרת? מה זאת אומרת? ברור שהיד שלך היא אחת עם היד שלך, יש פה יד אחת וזהו. אתה לא אומר, אתה יודע, היד הזאת היא אחת עם היד הזאת. עם היד, עם היד השנייה. מה זאת אומרת אחת עם היד השנייה? עם היד השלישית, עם היד העשירית? לא, יש פה יד אחת נקודה. אף אחד לא צריך ללמד את עצמו שיש פה יד אחת, כי יש פה יד אחת. אבל אם, מה כן צריך? בן אדם יכול להגיד, היד הזאת והיד הזאת הם אחת. למה? כי הם לא אחת. כי אם יהיו באמת אחת, לא היית צריך להגיד שהם אחת. זאת אומרת, אם אתה אומר, הבנתי שהכל מחובר, זה אומר שעוד לא הבנת שזה אחד. למה? כי עוד לא ראית את האחדות, אתה עדיין חווית הנפרדות. האחדות שלך לא הייתה מלאה, עדיין חווית הנפרדות, עדיין הבנת, אמרת, זה וזה מחוברים. זאת אומרת, עדיין היה לך זה וזה, עדיין היה לך הבדלי מקום, עדיין היה לך הבדלי זמן לפני ואחרי, ו... אז חשבת שבפרספקטיבה מסוימת הם מחוברים. עכשיו אני רוצה לתת פה עוד איזה נקודה להתבוננות, והיא שאנשים בטעות חושבים שהאחדות, המהות של המציאות, ההוויה של המציאות, העין, האינסוף, הכלום, ההיעדר של היש, או כל הגדרה אחרת, או הדבר שחסר צורה, אנשים בטעות כשהם חושבים על הדבר הזה, הם בעצם מדמיינים מקום ריק. מדמיינים משהו שחור, אומרים לבן אדם תדמיין חלל שחור או תדמיין מקום לבן, זה לא משנה. העניין הוא שצריך להבין שהאחדות, המהות של המציאות, הדבר שנמצא לפני כל הדברים, הוא לא מקום ריק. זאת אומרת, אם אתה מדמיין מקום, ואף אחד לא יכול לא לדמיין מקום, זאת אומרת, תמיד אדם מדמיין מקום, כי אתה לא יכול לא לדמיין מקום. אתה יכול לדמיין מקום ריק, אבל אתה לא יכול לא לדמיין מקום. אתה יכול לדמיין זמן ריק, זמן שלא מתרחש בו שום אירוע, אבל אתה לא יכול לא לדמיין זמן.
בכל מקרה, כאשר האדם מדמיין מקום ריק, בטעות נדמה לו שזה האחדות, נדמה לו שהכל עשוי מכלום. מה זה כלום? בטעות הוא חושב שהכלום זה מקום ריק. אבל כלום זה לא מקום ריק, כי גם המקום הריק עצמו והזמן גם הם עשויים ממשהו. וממה עשויים המקום והזמן? מההיעדר של הזמן והמקום. מהזמן והמקום כישות אחת. זאת אומרת, כך, לדוגמה, דבר אחד, כך דבר אחר, כך עוד דבר, כך עוד דבר, כך עוד דבר, תחבר את כולם לדבר אחד. מה קיבלת? כלום. אבל לא קיבלת כלום, קיבלת מקום ריק, קיבלת דבר חסר צורה, קיבלת דבר חסר הגדרה. עכשיו, תיקח את המקום עצמו, את מרחב המקום עצמו, דמיין אותו, דמיין את כל מרחב המקום, דמיין את ציר הזמן, דמיין ששניהם ישות אחת שבה אין הגדרת זמן ומקום. מה זאת אומרת אין הגדרת זמן ומקום? שאתה אפילו לא יכול להבדיל בין זמן למקום. כי אם אתה מבדיל בין זמן למקום, אז יש מקום למקום ויש מקום לזמן. יש זמן למקום ויש זמן לזמן. זאת אומרת שמעצם הנפרדות של הזמן והמקום, מזה עצמו נוצר לנו זמן ומקום. בכל מקרה, העניין הוא שהאחדות של המציאות פירושו שאדם חווה, מסתכל בשכל שלו, למרות שזה קשה להבין איך זה קורה, אבל אדם מצליח להבין בשכל שלו שבמהות של הכל, באחדות של הכל, אין מקום ואין זמן. ואין מקום לא פירושו שאין שום יקום. כי אין יקום זה לא נקרא אין מקום, זה נקרא מציאות ריקה, זה נקרא מקום ריק, זה נקרא היעדר מרחב המקום שלנו, זה נקרא היעדר מציר הזמן שלנו, אבל עדיין יש מקום, עדיין יש משהו. והאחדות פירושו כאשר האדם מצליח להסתכל רק על ההוויה של המציאות. זאת אומרת שאם האדם מבין שהכל מחובר, הוא עדיין לא נמצא באחדות המוחלטת. למה? כי הוא עדיין מבין שהכל מחובר. אז יש אצלו גם הכל וגם מחובר, הוא גם בנפרדות וגם באחדות. כל שכן צריך לזכור שגם כשאדם מבין שהכל מחובר, הוא מתכוון לומר מחובר במקום ריק. הוא לא מתכוון לומר מחובר בכלום, כי הכלום עצמו, כי המקום הריק עצמו, מה הוא עושה? מכלום. כלום זה היעדר מקום. מי יכול לדמיין מקום? קח את כל היקום, תמחק אותו. עכשיו קח את המקום עצמו, תקבץ אותו לנקודה, ותעלים אותו. אבל אתה לא יכול. כי ברגע שקיבצת אותו לנקודה, יש לך סביב הנקודה עוד מקום. אתה לא יכול להעלים את מרחב המקום הדמיון שלך. אבל בכל מקרה, כאשר האדם מתבונן על הדבר הזה לעומק, ומבין את המהות של העניין, הוא מתבונן ומתבונן, בסופו של דבר, אז הוא חווה את הכלום ממש. אבל הוא צריך לחוות רק את הכלום. כי אם הוא חווה את הכל וגם את הכלום, הוא אומר, הכל אחד, הכל זה כלום. אז אתה עדיין לא באחדות, אתה עדיין עוד לא נמצא בנקודה של ההיעדר המוחלט. רק כאשר האדם חווה רק את ההיעדר המוחלט, אז זה עניין אחר לגמרי, כי בנקודה הזאת של ההיעדר המוחלט, שם גם אין אני ולא אני. זאת אומרת, אם אדם אומר, אני יודע שהכל אחד, או תוך כדי שהוא אומר, אני חוויתי את האחדות. כשחווית את האחדות, ידעת שאתה חווה את האחדות? אם לא ידעת שאתה חווה את האחדות, אז איך אתה יודע שחווית את האחדות? אם ידעת שאתה חווה את האחדות, אז לא חווית את האחדות. כי אם ידעת שאתה קיים, וידעת שאתה חווה האחדות, אז לא חווית את האחדות. כי באחדות הפנימית הראשונה, אין בכלל הבדל בין אני ללא אני. אז מה שייך לומר, אני חוויתי אחדות? מה שייך לומר, אני יודע שאני חווה אחדות? הרי אם אתה יודע שאתה קיים, אז אתה לא באחדות. ואף על פי כן הוסיף ונאמר, זאת אומרת שבעצם האדם צריך להגיע לנקודה שבה הוא גם לא ידע בכלל שהוא יודע שיש אחדות, לא ידע שום דבר. ואף על פי כן אומר שגם זה עצמו זה לא שלמות האחדות, כי צריך לזכור שהאחדות נמצאת באחדות עם הנפרדות. זאת אומרת, אחרי שתבין מה זה אחדות אמיתית, דהיינו תצליח להתחבר לפרספקטיבה שבה אין מקום, לא שיש בה מקום ריק, לא שיש בה חלל שחור, לא שיש בה חלל לבן, לא שיש בה חלל פנוי. מקום ריק, לא מקום ריק, מקום שאין בו מקום. היעדר מקום, היעדר זמן, היעדר היה עובר ויהיה, היעדר של עבר ובעתיד. אחרי שתבין מה זה אחדות, עכשיו תבין שזה רק אחד מהצדדים של המטבע. כי הצד השני של המטבע זה הנפרדות. כי האחדות לצורך העניין היא השילוב של כל הדברים. זאת אומרת, מי שרוצה בחלקיק של שנייה לדמיין את כל לדמיין מה זה כלום מוחלט, עוד פעם, מה שצריך לעשות זה לקחת את סך כל הדברים הקיימים
ולדמיין אותם בתוך נקודה אחת, בתוך רגע אחד. ואז אתה חווה כלום, אבל במסגרת כל הדברים הקיימים צריך לדמיין גם כן את כל מרחב המקום כולו, את כל ציר הזמן כולו, את כל רצף האירועים, את כל האפשרויות בנקודה אחת, ושם אין מקום ואין זמן לגמרי. ואחרי שאדם מבין מה זה הדבר הזה, עכשיו תבין שזה רק אחד מהצדדים של המטבע, כי הצד השני זה האחדות. ואז הבנת שאין הבדל בין אחדות לבין נפרדות, וכאשר לא יצא לך הבדל בין אחדות לבין נפרדות, אז בעצם הבנת את האחדות. ושיהיה לכולם המשך יום של אחדות ונפרדות כישות אחת ונפרדת בו זמנית. תודה.